שלום, כאן דוקטור דרימר שוב, וידאו מספר 6. האם אתם מזינים את הגוף שלכם בדלק הנכון? כשאני שואל את האנשים את השאלה הזאת, שלרוב לא שואלים אותם, הם עונים ברור שכן, ואז אני לוקח ועושה להם רשימה של כל מה שהם אוכלים ושותים ומתי. ואתם יודעים מה? 95% מהאנשים שאני שואל אותם את זה, אוכלים שגוי בזמנים השגויים, בכמויות השגויות, ויש להם בעיות. האם אישה בהיריון אוכלת אותו דבר שאוכלת אישה שהייתה לפני הריון? האם ילדים אוכלים את האוכל שמבוגרים אוכלים? האם מבוגרים אוכלים את אותו דבר אם הם מתאמנים אחרת או יושבים הרבה? אז אנחנו בודקים לכל אחד, לגופו של עניין, עם הדלק שהוא מזין את עצמו. האם האוכל שהוא מכניס לגופו הוא נכון בזמן המסוים של החיים שלו, בגיל המסוים של החיים שלו ובמצבו? רובנו לא. אז אנחנו עושים לכם איזה קצת סדר. אם יש לכם שאלות, נשמח לענות לכם. תודה רבה.